מתפלל כשזה עושה לי. לחץ המשחק שלי כל הזמן בין שתיים
הגדולה תוכל שלושה בנים. בחור, אמצעי, וקטן. באביב היו זורעים את החיטה, ובקיץ קוצרים אותה. אוספים את הגרגירים מן השיבולים, ומביאים שקים מלאים בגרעינים אל התחנה כדי לטחון אותם לקמח. יום אחד קרה לתוכן מה שקורה בסופו של דבר לכל אדם, בין אם הוא מלך ובין אם הוא תוכן. הוא מת. מת. חילק את רכושו בין שלושת בניו. לבן הבכור נתן את הכנת הקמח. לבן האמצעי הוא נתן את החמור. ואם לבן הקטן, ג'וני שמו, השאיר בסך הכל את החתול. חתול? חתול שחי שם בבית. זה שלי!